שלנו, זה יותר טוב מזה, זה פחות טוב, זה יותר טוב, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, אתה מבין? אבל אם אתה לחוץ, אתה חייב שיהיה לך גם את הנקודת ייחוס הניטרלית. מה אתה מבין? אני מבין שהפרספקטיבה שלי היא מאוד כאילו משמעותית לחיים, זה משמעותי אם אני ארוויח יותר כסף או פחות כסף. משמעותי הדימוי, משמעותי התעסוקה. כן, משמעותי הדימוי, משמעותי כמה כסף יהיה לי לקנות דברים, או איפה אני אגור. מה אני אוכל, ומי יביא לי את האוכל, ואיך אני אוכל, ואם זה יהיה בריא, ואם זה לא בריא, וכמה אני אחיה, ואיך אני אחיה, ומני כל הסיפורים. כן. איזה קטנוע אני אסע, אם אני אסע בכלל. ואני לוקח את זה מאוד משמעותי, בגלל זה זה מלחיץ אותי מאוד. ופעולה שאני צריך לעשות, לשנות פרספקטיבה, ולהבין שזה לא כזה משנה מה אני עושה. לא לשנות, להביא עוד פרספקטיבה. עוד פרספקטיבה. שבעצם מביאה אותך למקום שלה לא משנה. מה זה משנה אם אני אהיה ככה או יהיה ככה או יהיה לי ככה או לא יהיה לי ככה? ואז הם מוריד לך בעצם את הלחץ, אני מסתכל על דברים בפרופורציות. ואיך אתה עובר פרספקטיבה? אתה מסתכל על... מה זה משנה אם אני אעביר חיי כמנכ"ל חברת הייטק או כלא יודע מה, מציל בבריכה. אז זה באמת משנה. זה אותו כן, מזה. אבל איך, אבל מה הלוגיקה שבאמצעותה עוברים פרספקטיבה? באמצעות נקודת הייחוס. מה הכוונה? תגיד, זה יותר טוב מזה, זה תמיד ביחס למשהו. ביחס לחברה שלנו, זה יותר טוב מזה. ביחס לשמש, זה וזה שווים. ביחס למוות, זה וזה שווים. ביחס לזה, זה וזה שווים. תלוי ביחס למה. אתה מבין? מה אתה מבין? ש... כשאני נמצא ביחוס של, של החברה למשל, של נניח... מה אבא שלי חושב, או מה החברה חושבת על איפה אני עובד, או כמה כסף יש לי. אז אני, ואני מתמקד ביחוס הזה, אז יש הבדל מאוד גדול בין הדברים, בין איפה אתה עובד למשל, אתה עובד או לא עובד. אוקיי. Okay. וככל שאני יוצא לנקודת ייחוס רחוקה יותר, כמו מה זה משנה ביחס לזמן שהאנושות קיימת. לא, בעוד 1,000 שנה, את מי זה מעניין אם הייתי מנכ"ל, או הייתי הומלס? ככל שאתה יוצא לנקודת ייחוס רחוקה יותר. לאו דווקא רחוקה יותר, יכול להיות עכשווית, רק שהיא ניטרלית. נגיד, לדוגמה, ביחס, העיקר שאני בריא. לדוגמה, זה גם נקודת ייחוס. ביחס למחשבה שאומרת, העיקר שאני בריא, זה לא משנה מה אני עושה. העיקר שיש לי לחם יכול לבגד ללבוש. ביחס לזה, זה לא משנה איזה בגד, איזה לחם. מה אתה מבין? לאו דווקא רחוקה. שאלה שהיא נקודת מבט ניטרלית. מה אתה מבין? שאם אתה מסתכל על זה מנקודת ייחוס ניטרלית, כמו לדוגמה, מספיק לי רק קורת גג, אוכל ומים ובגד, בשביל לחיות בסבבה. אם אתה מסתכל על מנקודת ייחוס הזאת, אז אתה מתרחק קצת מההבדלים בין הדברים, בין אם יהיה לי כסף או לא יהיה לי כסף. ואז תבוא מחשבה שאומרת, ואולי גם לא יהיה לך קורת גג. אז המחשבה, רגע, ואז אתה אומר, כן, לכן, אולי אני צריך לנסוע ליפן. ליפן לעבוד באיזה חברת, אתה כבר להרוויח הרבה כסף, אז אורי לך, ואולי יתפוצץ הכור הגרעיני, ואז לא יהיה לך קורת גג, למרות שעבדת בחברת הייטק ביפן. היית, עבד בחברת הייטק ביפן, קרה אסון טבע, ועכשיו אין לו קורת גג, ואין לו לחם לאכול, ואין לו בריאות, ואיבד את הכל, למרות שהוא עושה את כל ההשקעה האפשרית. הוא יכול לתכנן את זה מראש? לא. אז מה את עושה עם המחשבה הזאת? אתה פשוט צריך ללכת לנקודת ייחוס עוד יותר ניטרלית. כי להגיד, העיקר שאני בריא נגיד, זה נקודת ייחוס שהיא ניטרלית ביחס למשהו מסוים, אבל היא עדיין יוצרת טוב ורע ביחס למשהו אחר. זאת אומרת, כן, אבל עדיין אתה צריך להיות בריא, עדיין צריך להיות קורת גג. אז אם משהו מאיים עליך, אומר לך, ואולי גם את זה לא תשיג, אז אתה הולך עוד צד אחד אחורה, אומר, כן, גם זה לא משנה. ביחס לנקודה עוד יותר ניטרלית. מה הבנת? שאם למשל אתה אומר שטוב עיקר שאני בריא, אז יש לך פה עסק לשמור על בריאות. אם פתאום אתה לא בריא, אתה צריך לברוח עוד, ללכת עוד יותר אחורה, לנקודת ייחוס אחרת, העיקר שאני... כך שאני קיים, כך שאני קיים. כך שאני קיים, כך שאני חושב. כן.
אני עדיין לחוץ. אתה לחוץ. עכשיו בוא נשאל למה אתה לחוץ. אם אתה מבין את כל זה, למה אתה לחוץ? כי אתה לא באמת מצליח להזדהות עם נקודת המבט הניטרלית. טוב, אני מבין שזה ככה, אבל לא חווה את זה שזה ככה. כן. לגמרי לא חווה את זה שזה ככה. עכשיו, יותר מזה, כשהלכתי לקנות בורקסים, לא הייתי לחוץ. וכשחזרתי לכאן והתחלנו לדבר על זה, פתאום אני רואה דמיונות שלי בעצם חי בדוחק, וזה ממש מלחיץ אותי. אוקיי. ובזכות זה, בזכות זה שיש לך דמיונות שמלחיצים אותך, בזכות זה אתה הולך לעבוד, בזכות זה אתה קם בבוקר. אבל, אבל בגלל זה, עכשיו אתה גם לחוץ, סובל. נכון. אוקיי, בוא נתקדם. אתה אומר כזה דבר. אתה אומר, אני מבין את מה שאתה אומר, אבל לא מרגיש את זה, נכון? מה זה בעצם אומר? שאני לא באמת מבין מה שאתה אומר. לא, זה לא שאתה מבין, אבל אתה לא מחובר למה שאתה מבין. זה כמו שאתה אומר, יש לי כסף בבנק, אבל הבנק סגור. אין, יש לי כסף בבנק, אבל לא יכול לקנות את זה, כי הבנק סגור עכשיו. מסקנה, אתה צריך את הכסף בבנק לשים אצלך בבית. ואז אתה לא תלוי בזה שהבנק סגור. או למצוא דרך שאתה יכול לשלם בכרטיס אשראי גם כשהבנק סגור. תבין, אתה אומר, אני מבין את השכל הזה, אבל לא מצליח להרגיש אותו, למה? כי אתה לא באמת משתמש בו בחיי היום-יום. אתה יותר ביום-יום, ב-99% מהזמן אתה משתמש בשכלים היחסיים. אז שמישהו מאיים עליך בגלל היחסי, אז רגע, אני לא יכול לברוח לזה, נכון? כי אתה המון זמן, לא תרגלת, לא עשית מילואים, לא תרגלת את החשיבה השנייה. אבל אם אתה ביום-יום משתמש בחשיבה השנייה, אז אתה, צ'וק, הנה, איפה הנשק? אתה מבין? כאילו אתה אינסטרקטיבית כבר פועל. מה אתה מבין? שאם אני אתרגל את העניין הזה של היחסיות, אם אני אתרגל את העניין הזה של... אני אתן לך דוגמה. אתה רוצה דוגמה? כן. בוא ניקח דוגמה. אתה אומר, אני מוטרד מזה שאני אעבוד כמאבטח או שלא יהיה לי כסף, נגיד. כן. בוא ניקח נקודת ייחוס, שממנה זה לא משנה אם יהיה לך כסף או לא לך כסף. תן לי נקודת ייחוש שאתה מבין שזה לא משנה אם יהיה לך כסף או לא לך כסף. לדוגמה, בסוף מתים, מה זה משנה? בסדר? זה משנה כי אתה חי עכשיו. מה אמרתי? ביחס לזה שבסוף מתים, מה זה משנה? אבל לא מרגיש את זה. אני אמרתי שאתה מרגיש את זה. אמרתי, מבין את זה? אתה מבין את ההיגיון שבזה? כן. אם אתה הולך למות עכשיו, עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד שנה, שאתה, מה זה משנה? אתה בסוף מת בכל מקרה, אז מה אכפת לך? בסדר, אז תמות יותר מוקדם, תמות יותר מאוחר, תמות. מה זה משנה מה קורה? אתה בכל מקרה לא נשאר פה. אנחנו מבינים בשכל, אתה מבין מה אני אומר? כן, לגמרי. יפה, עכשיו אתה רוצה לתרגל את זה? כן. אתה רוצה להגיע למצב שמבחינתך הם מפטרים אותך, אתה אומר, מה אכפת לי, אני בכל מקרה מת בסוף? אתה באמת מרגיש את זה? כן. אתה צריך לעשות תרגולות, לקחת את החשיבה שאומרת, מה אכפת לי בסוף מתים, ולהתחיל לתרגל אותה ביום יום על כל הדברים. תבין? כאילו, אל תשתמש בה רק כאשר יפטרו אותך, רק כאשר לא יהיה לך. ביום יום תעשה תרגולות. קום בבוקר, תבדוק מה אני עושה, תגיד גם מה זה בשביל בסוף אני מת, מה זה בשביל בסוף אני מת, מה זה בשביל בסוף אני מת, תטמיע את זה, ואז אתה תוכל להיות בחווה שבאמת, באמת אתה תרגיש שגם אם לא לך כלום, לא אכפת לך. ואחר כך אתה יכול להאזן, אתה יכול להגיד היום, אני רוצה ללכת עכשיו, אני רוצה להתייחס, אז עכשיו בחיים מביאים לך מלא סיטואציות, אז אתה אומר, אוקיי, עכשיו בא לי להתייחס לזה, בפרספקטיבה של מה זה משנה, מה זה משנה בסוף אני מת. עכשיו בא לי להתייחס לזה, לא, אבל מה קורה עד שאני מת? תבין, אבל תגוון, תשלב, זה כמו אומרים בסלט, תשים את כל המרכיבים, אל תשים רק מרכיב אחד, וזה בדרך כלל חסר לי זה. תשלב, תשלב, אז בשילובים אתה, בשנייה אתה עובר מצד לצד. מה הבנת? גם שאני צריך לתרגל את הקטע שלה לא משנה, לא משנה, לא משנה, לא משנה. ביחס לפרספקטיבה...